היי, שמי נמרוד ישראלי. אני אגרונום, מומחה להדברה ירוקה, ואני מנהל את חברת ביופיד. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על החידושים בתחום ההדברה נגד זבובי פירות לקראת 2015. לזכור את הטכנולוגיות השונות העומדות לרשותכם, על היתרונות של כל אחת, ולספק לכם מידע מקצועי שיעזור לכם לבחור את הפתרון הטוב ביותר עבורכם. אם אתם עוסקים בגידול פירות, או מפקחים על גידול פירות להדברת זבובי פירות, אני מאמין שהמידע בסרטון הזה יעניין אתכם מאוד. אני מניח שכולנו רוצים להפחית את השימוש בריסוסים. זה מובן, ואני לא מתכוון להרחיב בנושא. אני פשוט אתרכז בטכנולוגיות ההדברה שמצמצמות ואפילו מונעות את הצורך לרסס. יש שתי גישות בסיסיות להדברה. הגישה הרגילה היא להילחם באוכלוסיית הזבוב סמוך לעונה, ולאורך העונה באחת הטכנולוגיות שמיד ארחיב את הדיבור עליהן, ולהפסיק מיד אחרי הקטיף. הגישה החדשה הישנה אותה פיתח קניפלינג בשנות ה-50, ושצוברת תאוצה שוב לקראת 2015, היא להדביר לאורך כל השנה, בשטח גדול, כדי למנוע באופן קבוע את התרבות אוכלוסיית הזבוב. משרד החקלאות, שיטת ה-SIT, ומומחים כמו דוקטור חיים ראובני, ודוקטור מרים זילברשטיין ממליצים כבר שנים ללכת בדרך הזו. היתרון של הגישה החדשה הוא בכך שהטיפול המונע הזה מפחית את המאמץ וההשקעה הנדרשים כדי להגן על הפירות שלנו. הגישה הזו חסכונית יותר, אבל בעיקר משיגה תוצאות טובות יותר. בסוף יש לנו הרבה יותר פרי, כשיר ובאיכות גבוהה. הבעיה עד לאחרונה הייתה שלא היו מוצרים בשוק שמאפשרים להדביר לאורך כל השנה, ביעילות ובקלות, וגם להימנע מריסוסים. החדשות הטובות שיש לי בשבילכם, ב-2015 יש מוצרים כאלה שאתם יכולים להשתמש בהם. יש בשוק שלוש טכנולוגיות עיקריות להדברת הזבוב, שאינן ריסוס. בואו נעבור עליהן אחת-אחת. בקבוקים. הבקבוקים פועלים דרך נידוף. שחרור חומר בהתאם לתנאי מזג האוויר. מנגנון, משיכה ולכידה. במשך העונה ממלאים אותם בין פעם לפעמיים, והם במיטבם לשניים עד חמישה חודשים. היתרונות המרכזיים של הבקבוקים הם פשטות, אפשר אפילו לייצר אותם עצמאית. מספר אחיד לדונם, ניתן לראות את הזבובים שנלכדו. גמישות במילוי, אפשר למלא כמות קטנה של נוזל. מחיר ועלות מילוי חוזר נמוכה. אם רוצים להשתמש בבקבוקים להדברה לאורך כל השנה, צריך למלא אותם כמה פעמים בשנה. ובדרך כלל נזדקק גם להשלמה של כמה ריסוסים. מלכודות יבשות. המלכודות פועלות גם הן על עיקרון הנידוף ומנגנון המשיכה לכידה. גם אותן מחדשים פעם, פעמיים בעונה, והן אפקטיביות לשניים עד חמישה חודשים. היתרונות של המלכודות דומים לאלה של הבקבוקים. פשטות, אפילו ייצור עצמי. מספר אחיד לדונם. רואים את הזבובים שנלכדו. מחיר ועלות נמוכה למילוי. גם במקרה של המלכודות, אם רוצים להשתמש בהן להדברה לאורך כל השנה, צריך לחדש אותן מספר פעמים בשנה. ונזדקק כנראה גם לכמה ריסוסים. הטכנולוגיה השלישית היא טכנולוגיה חדשה של ביופיד, שאני רוצה לספר לכם עליה. אנחנו קוראים לה ביופיד 365. רבים מכם כבר יודעים שביופיד מייצרת פתיונות לזבוב עם חומר קוטל שמשוחרר בשחרור איטי על פי עיקרון הגרביטציה, שמושפע מעט מאוד ממזג האוויר. בעבר המוצר שלנו כיסה עונה שלמה, ואצל כמעט כל הלקוחות שלנו הצלחנו להגיע לכך שאין צורך בריסוסים בכלל, בלי ריסוסים. הצלחנו להפחית את הנגיעות לקרוב לאפס. עוד מעט אני אתן לכם כמה נתונים על זה. בשנים האחרונות עבדנו על פיתוח מוצר חדש, לאור הדרישה הגוברת בארץ ובעולם להדברה שעובדת כל השנה. ידענו שלחקלאי ולצוות שלו אין זמן להתעסק בתליית מתקני הדברה או במילוי באמצע העונה הבוערת, וגם שלא כל אחד עושה סניטציה אחרי הקטיף. וככה נשארים פירות במטע, בהם מתרבים הזבובים, והם מקור לאילוח חלקות שכנות. אחרי שפתרנו כל מיני בעיות טכנולוגיות, הצלחנו להגיע למוצר החדש שלנו, ביופיד 365. במה מדובר? ביופיד 365
ופיתיון קוטל זבוב שיעיל לשנה שלמה באמצעות שחרור מבוקר של הנוזל שמושך וקוטל את הזבובים. תולים את המתקנים פעם אחת. עושים את זה כשיש זמן בשפע, לפני שמתחיל הלחץ. וזהו, לא צריך לגעת. פיתיונות עובדים ל-12 חודשים ולא מאפשרים לזבוב להתרבות אף פעם. ולגבי הריסוסים נגד הזבוב, לא צריך אותם. בכלל. בנוסף, יש גם הפחתה בריסוסים נגד מזיקים אחרים. הנה הנתונים של חלקות שטיפלנו בהן בשנים האחרונות. הפסקת ריסוסים ב-99% מהחלקות. הפחתת נגיעות ב-91% בהשוואה לריסוסים. הפחתת ריסוסים נגד מזיקים אחרים בלמעלה מ-60%. תנו לי לסכם לכם את היתרונות המרכזיים של ביופיד 365. הדברה מתמשכת לאורך כל העונה וכל השנה. תולים ושוכחים אחת לשנה בלבד, בכל זמן שמתאים למגדל. האפקטיביות לא מושפעת מתנאי מזג האוויר. המתקן עצמו בעל משך חיים ארוך במיוחד, 4-8 שנים. אנחנו כבר לא עושים פיקוח בעצמנו, אבל אנחנו נותנים ליווי ותמיכה לפקחים שלכם. באמצעות צוות מיומן, בעל ניסיון רב ומומחיות ספציפית בהדברת זבובי פירות, זבוב הים התיכון וזבוב הזית. והעיקר, התוצאה, נגיעות אפסית, שמובילה לקטיף ומיון קלים יותר ופרי איכותי יותר לשיווק. הרחבת אפשרויות השיווק לרשתות השיווק המובחרות ולייצוא. שמירה על בריאות החקלאי, העובדים שלו, המשפחה שלו והחברים שמתגוררים בסמוך למטעים, שמירה על הסביבה דרך שימור המאזן הביולוגי, שיפור התדמית הציבורית של החקלאות שלא מרעילה את הפרי והסביבה, העלות לדונם נמוכה, למעשה נמוכה מכל מוצר מתחרה כשבודקים עלות ליום. השמירה על אוכלוסיית זבוב נמוכה לאורך כל השנה מביאה להפחתת מספר היחידות לדונם ב-25-50%. אנחנו מאוד גאים במוצר הזה. סוף סוף זה מעשי להדביר לאורך כל השנה ולמנוע את התרבות הזבוב בלי ריסוסים ובמחירים שלא מגדילים לכם את העלויות. אם הביופיד 365 מעניין אותך ואתה רוצה לקבל הצעה טובה ואפילו בונוס מיוחד לצופי הסרטון הזה, מלא את הפרטים שלך בטופס שמתחת לסרטון ונחזור אליך בזריזות. אני מקווה מאוד לשמוע ממך.